ביקשו ממני ממש כבר כמה, שאני אדבר על שלום בית. למה לא? אני אתחיל עם סיפור. סיפור. עד בא לרב, אמר לרב, אתה יכול לתת לי סגולה שאשתו תמות? הרב נבהל, מה? אשתך תמות, למה? אמר, מה זה רשאית? מה זה רשאית? משהו מלתי נסבר. מתחיל לספר לו כמה איזה רשעות. אמר, לא, אז תגרש אותה. למה שתמות? אמר, לא. אני ממש... לא ירגע. אפילו מה לגרש אותה, אני... אין. המציאות שלה בעולם, זה כבר... קוראים לי... יצר גדול מאוד. אז הרב כמובן שאל אותו שאלות, ואז קלט, קלט במי המדובר. שאל אותו שאלות, אם הוא... יש לה כרטיס ויזה, אמר, מה פתאום? כרטיס ויזה. אז הוא שהיית, אני אתן לה כרטיס ויזה. אז הוא שאל אותו אם היא יכולה לקנות בעצמה מה שהיא רוצה. בקיצור, קלט את העניין, קלט במי מדובר. אז אמר לו, יש כתוב בגמרא הקדושה, אם אדם גבר נודר נדר ולא מקיים אותו, אז השלום אשתו תמות. לכן אמר לו, בוא תנדור שתבנה לנו מקווה בעיר, אין לנו מקווה בעיר. תנדור שתבנה לנו מקווה בעיר. בוא תקיים את הנדר, אני מוכן לקחת דף ועת, לכתוב לך שתוך 3 חודשים אשתך מתה. אומר לו, אתה מוכן? אומר לו, לקח דף, את, אומר, אבל תדור, תגיד, אני נודר, תגיד, אני נודר. אומר לו, תגיד אחריי, אני נודר, לבנות, ככה הוא אמר, שהוא יבנה, מקווה בעיר, לא, אומר לו, לא, בוא, אל תקיים את הנדר, 3 חודשים, אשתו מתה. טוב, אומר, קח, לקח דף, וכתב, וחתם לו עליו, אמר לו, בבקשה, הנה, כתבו את התאריכים, בבקשה. טוב, הבעל שמח וטוב לב, שם את זה, את הדף בכיס, הוא רצה ללכת. אמר לו, רב, שב, שב. אל תלך. מה, מה? הוא אומר, תראה, אשתך הולכת למות. אז הבעל ממש שתמות, ותלך לקבר עם מחשבות רעות עליך, מחשבות של שנאה עליך. אני מציע לך, תן לה ויזה זהב, שתקנה מה שהיא רוצה. היא תמות, היא תשאיר לך את הכל. וגם ממש תפנק אותה, וגם תכבד אותה. פחות ש... תמות עם מחשבות טובות עליך, שזה טוב, זה טוב שלך, שלהם, שתוכל להמשיך להצליח בחיים. אז הוא שכנע אותו, הרב שכנע אותו, שכדאי לו. טוב, אמר לו, הבעל אמר לרב, אני מבטיח לך, אני אעשה אותה מלכה. אני אתן לה ויזה זהב, אני, מה שתרצה, אני גם אקנה לה, ואני אכבד אותה, אני אשמח אותה, זה הכל, שהיא, כמו שאתה אמרת לי, תמות מתוך מחשבות טובות עליי. טוב, הלך. החודש בא לרב. הרב היה בטוח שהוא בא להגיד לו, למה היא לא מתה? אז הרב אומר לו, מה, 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 מה תלך 3 חודשים? מה באת? היה חודש. הוא אומר לו, לא, לא, לא באתי ש... אני רוצה שלא תמות. אמר לו, אתה רוצה שלא תמות? תמלא את המקווה. תקיים את הנדר.
ואז הוא שאל אותו, למה אתה רוצה שלא תמות? מה, איזה אישה טובה. איזה אישה טובה. מלאך ממש. נהייתי, ממש, נהייתי מאושר, איך היא מפנקת אותי, איך מכבדת אותי, ממש, שמעת אותי. מה שאני רוצה היא עושה, מה? מה הסוד שיש בזה? כשהוא היה רע והיה קמצן, הרב קלט אותו, הוא שאל אותו שאלות. הבין שהוא קמצן. קמצן זה למעשה אדם רע, רשע. קמצן זה רשע. כי הוא רע. שבורא העולם נתן לו ממון, ליהנות בו, לשמוח בו, ושמח ודאי את אשתו, את הילדים, קודם כל, וגם לשמח עוד אנשים. לשמח עוד, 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 עוד עניים. והוא אוהב את הממון יותר מהכל. אז מתנהג ברשות. לכן קמצן זה רשע. לכן, אז הרב קלט אותו. לכן אמר לו את כל הדבר הזה. ואז אמר לו שהוא יפנק אותה. הוא באמת עשה את זה. הוא נהיה טוב, אז היא גם היא נהיה טובה. כשהוא היה רע, היא הייתה רעה. כשהוא נהיה טוב, היא גם נהיה טובה. זה המסר שיש בסיפור הזה. אבל אני, באים אליי הרבה זוגות לשלום בית. זה כאן אני אומר להם, תראו, לפני שאני אשמע אתכם, מה אתם אומרים, מה הטענות שלכם, בואו תקשיבו, אני רוצה לספר לכם על עצמי. אני אספר להם ששמחנן אותי לכתוב 3 ספרים על שלום בית. וגם הרבה שיעורים, הרבה שיעורים קורתיים על שלום בית. וגם שם זיכה אותי לעשות הרבה שלום בית. למרות זאת, אני בעצמי, כל יום פללתי 20 דקות, לפעמים גם חצי שעה, כל יום, שיהיה לי שלום בית. ומסתכלים, מה? אתה התפללת? השלום בית? יכול להיות גם לא מבינים למה. לא מבינים למה. אז אני מסביר להם. לא שחב שלום, היה לי איזה מקרה גרוע בבית שלי, לא, בכלל לא, הכל היה צוין, הכל. אבל בגלל שאני יודע מה זה שלום בית, ואני יודע את הכללים של שלום בית, ואני ראיתי שאני לא, שיש לי יצרה, ממש לעבור על הכללים, יצרה, מסית אותי. והייתי שאני חייב להתפלל, לבקש מרגש בו, תעזור לי, לקיים מה שאני יודע. כלומר, אני לא מפרט. תכף אני אסביר גם למה אני מפרט. תכף. אז התפללתי על זה, כמובן גם התפללתי על זה שרגש בו, יעזור לי, תן לי את המילים הנכונות, לשמח את אשתי, לכבד אותה וכו'. וזה התפללתי גם על השלילי, שאני לא אעשה את הדברים השליליים. גם אז דרך החיובית פלטתי, שיהיה לי שלום בית, ברוך השם. מה אני מסביר להם? והם, אפילו מי שיודע מה זה שלום בית, צריך להתפלל שיהיה לו שלום בית. צריך להתפלל כל שכם מי שבכלל לא יודע. למה? כתוב בזוהר הקדוש, כתוב בספרים הקדושים, אבי נחמן ברסלב גם מביא בכותב מרן, שאיש ואישה זה שני ההפכים. שני ההפכים, פשוט שני ההפכים. הבן בין שני ההפכים, זה דבר שמעל הטבע. זה בדיוק מזכיר למה שאנחנו מתפללים. מה הם מתפללים? הוא עושה שלום במרומיו, יעשה שלום עלינו. אז זוהר הקדוש שואל, עושה שלום במרומיו, למה למעלה יש מלחמה? אומר הזוהר הקדוש, למעלה יש מלאכים ממים,
מלכים, מלכים מאש, שהם שני הפכים. והקדוש ברוך הוא עושה שלום בין שני הפכים. כמו שהקדוש ברוך הוא עושה שלום בין שני הפכים למעלה, עושה שלום ממרומיו, ככה הוא יעשה שלום עלינו, פה בעולם הזה, שאפילו שאנחנו שני הפכים, גם יעשה שלום בינינו, ויחבל בינינו אפילו שאנחנו שני הפכים. אז הדבר, מה אמרנו? שלחבל בין שני הפכים, זה מעל הטבע. אבינו אמר בברסלב, כותב, הטבע מחייב כן, והתפילה משנה את הטבע. אז ודאי מובן עכשיו, למה צריך להתפלל? כי השלום בית זה דבר שמעל הטבע. שלום בית דבר הוא דבר שמעל הטבע. לכן רוב האנשים, נצאנו עליו באחוזים של הגירושים ענקיים. למה? מה? חושבים, לא? כאילו זה דבר טבעי, מצטני, וזו, ואוהבים, וחיים בשלום. לא מבינים ש... שלום בית זה עבודה. עבודה. כל הזמן באים אליי זוגות, שאני אגיד להם אם הם מתאימים, אם מתחתנו, כל הזמן באים זוגות. בפגישות, בפגישות באים, שואל אותי. אז אני אומר להם מה שהשם חנן אותי לדעת, ואז אני אומר להם, תראו, זה לא משנה. עכשיו, גם זוג הכי מתאים בעולם, הכי מתאים בעולם, הכי ממש, סיעת העמה בעולם. אם לא, שניהם לא יעבדו שניהם, לא הבינו שעבודה, ששלום בית עבודה, ולא יעבדו, לא יהיה להם שלום בית. וגם זוג שלא כל כך מתאימים, בכלל לא מתאימים. וכן יעבדו על שלום בית, יהיה להם שלום בית. אחד הגאונים, שאני לא אזכיר את שמו, עשה פעם חשבון של השמות שלי ושל אשתי, אמר, אין כזה חוסר התאמה, לא רע בחיים שלו. הוא אמר, איך אתם? אבל כמו שאמרנו, כל זוג זה שני הפכים. הוא נראה ככה, עשה שמון של שמות, וזה היה מה ש... אין דבר כזה. אז כמו שאמרתי, זוג הכי מתאים, אם לא יעבדו, לא יהיה להם שלום בית. וזוג הכי לא מתאים, אם יעבדו, יהיה להם שלום בית. לא הפסקת אש, שלום בית אליהם. שלום בית אליהם. והיו ממש באהבה. באהבה, בהדות, אהבה גימת אחד, מה שהיו. אז לכן, עכשיו, אני אסביר, אז זה השם. עכשיו, הלאה אמרתי לכתוב ספר ראשון של השלום בית, משותף. משותף גם לגבר וגם לאישה. ביחד. אחר כך השם הלאה אמרתי להבין, שלא, זה טעות. לכתוב ספר השלום בית משותף לאיש ואישה, זה טעות. למה זה טעות? זה כמו שאני עכשיו אכתוב ספר, כן? למסגירים ולנגרים אותו ספר. מה פתאום? מסגירים זה שתיים ספר. הדרכה אחרת. לא משנה, סבא כזה שני מקצועות, לא משנה. כמו לכתוב ספר לטייס ולמחולה עם חוטוחים, אותו ספר. מה פתאום? כל אחד יש לו את הספר שלו וכל אחד יש לו את הלימוד שלו. מה? גם איש ואישתה אי אפשר לכתוב בספר אחד. לכן השם חנן אותי לכתוב ספר בגן השלום. כך קוראים לספר, בגן השלום. לגברים בלבד. וכתבתי שם שאישה עשו לה בשום פנים ואופן ללמוד בספר הזה. השם חנן אותי לכתוב עוד ספר, חוכמת נשים, לנשים בלבד. וכתבתי ששם ששום גבר אסור ללמוד בספר הזה. מה? מה הסוד שבזה? פשוט, מאוד פשוט. שכל אחד צריך לדעת את התפקיד שלו. מה התפקיד שלי? מה החלק שלי בשלום בית? כל אחד צריך לדעת מה החלק שלי.
צריך ללמוד את התפקיד שלו, את ההלק שלו, ולעשות אותו. זהו. לא, בוא נסביר את, את ההפך מזה. בדרך כלל, איך, הדבר שהוא מצוי ש, שאין שלום בית, שהגבר יש לו טענות, שאת לא עושה ככה, ואת לא עושה ככה, ואת השם ככה, והאישה, יש לה טענות, שאתה לא עושה, בקיצור, כועד יש טענות. כועד לא מסתכל מה הוא צריך לעשות, מסתכל מה שאני, מה שאני, שאני צריך לעשות. אין לך, אין לך, עושה שלום בית. זה כזה, זה מה עושה, כועד בא להגיד, מה שאני לא עושה, מה שאני כן עושה, מה שאני כועד, כאילו... לכן כתבתי שני ספרים. וכל אחד צריך ללמוד את הספר שלו, ללמוד מה החובה שלו, מה התפקיד שלו, מה הוא צריך, מה, גם כתבתי לגברים, איך נשים חושבות, הן לא חושבות כמו גברים, ומה הן אוהבות, לא כמו אוהבות כמו גברים, כולך, גם לאנשים אותו דבר כתבתי, כל אחד צריך ללמוד את התפקיד שלו ואת את השליחות שלו, את, ה, את, ה, את ההליות שלו כלפי ה... למה אין אותו מה שאני עושה? בוא אני, תמיד אני אומר להם, למה אין אותך מה שאני עושה? תתחיל לעשות, אתה תעשה, אתה תעשה את החלק שלך, תראה שיהיה לך שלום בית. אפילו מה שאני לא אעשה. ברוך השם... יום יום אני שומע, יום יום, היום יום, היום שמעתי סיפור, היום. סיפור ממש אחד אמר שכבר עמדו לגרש, והוא סיפר לי שהוא למד את הספר בגן השלום, ועשה משהו, מה שכתוב בו, ונהיה לו גן עדן, הוא אמר, לא, הוא אמר, לא כשלום בית גן עדן נהיה לי בבית. היום יום שמעתי. וכאלה סיפורים, כאלה עדויות שמעתי באלפים. באלפים. מצחיק אותי. נזכרתי בסיפור. יש לי שכן שהוא היה בארצות הברית. וכשהוא חזר, היה שם בטיול. כשהוא חזר, הוא בא, אמר לי, בוא נספר לך סיפור. הוא אומר שהוא עמד, פרא איזה קושי, רץ לכיוון שלו. אבל הוא לא נבהל, כי הוא ראה אותו שהוא רץ מחייך. חיוך של... שלא רואים אותו מרחוק. ואמר לו, תגידי, אתה מכיר אחד, קוראים לו הרב שלום אורוש? הוא אומר לו, כן, הוא שכן, הוא שכן שלי. הוא אומר, תגיד לו, שאני למדתי את הספר בגן השלום, והציל לי את הבית שלי. הסיבור מקצת מוזר. הרבה סיבורים מוזרים. אני אפילו קושי שהוא גוי. בכלל גוי. הרבה גויים אמרו לי את זה. הרבה, עכשיו... הייתי בארצות הברית, הרבה גויים שבאו להקר וגל גל גם אמרו לי. אז מה רואים פה? רואים פה שפשוט, אם אדם לוקח, אפילו מה שאני לא עושה כלום, אתה תעשה את שלך, תלמד את הספר שלך, תלמד ותעשה את החובה שלך, ואת התיאל שלך, לא הפסק התיאל שלך, יהיה לך שלום בית. אז זהו, זה... אני, אחד הדברים שעוררו אותי גם להסביר, הגאון מבין על זכותו הגאון מבין, למד את הספר של הרמח"ל, מסילת ישרים, למד אותו יותר מ-100 פעמים. אמרתי לעצמי על הגאון מבין, הוא גאון, גאון. ודאי שהוא כבר, טוב, בוא נגיד, אפילו פעם עשרית הוא ידע אותו בעל פי, טוב, טוב. אתה יודע מה, בפעם ה-50 שלמד אותו ידע אותו בעל פה. למרות שאני סתם מגזים, בדיוק שהוא ידע אותו בעל פה הרבה לפני כן. אז למה למד אותו עוד פעם, עוד פעם, בשביל מה? הוא ידע אותו בעל פה. הלימוד בחזרה זה לא בשביל... לדעת, אלא בשביל שהידיעה, היא לא תהיה כידיעה במוח, אלא תהיה בידיעה בלב, ותהיה ידיעה בחיים, שהוא יחיה את מה שלמד. שזה הוא חזר, לא בשביל לדעת את זה. אלא ממש, רבי נחמן ברסלב העיד על עצמו, שלמד את הספר ראשית חומה 400 פעמים. ספר כזה ענק וגדול,
אז אותו דבר, מה השכל שיש בזה? זה השכל שיש בזה, שהוא. לא למד את זה עוד פעם, עוד פעם, בשביל לחיות את זה. אז אותו דבר, לכן כתבתי בספר גן השלום, הילקתי אותו ל-30 יום. ואני אומר להם תמיד, ללמוד את הספר ולעזור עליו. חוץ מהתפילה שמעתי שאתכם פלל כל יום. גם ללמוד את הספר ולעזור עליו. אפילו, אפילו תדע אותו בעל פה, גם תבין כל פעם דברים שלא הבנת קודם. כשלומדים כל פעם, כמו שחזר אמרו, אין בית מדרש בלי חידוש. כל פעם שלומדים, מוצאים תמיד חידושים. כל שכן שלא תמיד קולטים בכלל את כל המסר. אז לכן פשוט, זה... אין פה פטנטים, אין פה... יש פה עבודה. עובדים, חזר אמרו, יגעת, מצאת, תאמין, זה, עובדים. יש שלום בית, פשוט. באים אליי הרבה פעמים זוגות, ואני אומר להם, תשמעו, בסדר, אני בשמחה רבה, אקשיב לכם, אשמע אתכם, ו... אבל חבל, חבל שתתחילו, עוד יותר, אתם יכולים פה לקלקל את השלום בית שלכם עוד יותר, כי אתה תטען טענות שהיא תשמע, ואז עוד יותר תחשוב, מה ככה אתה חושב עליי? יגביר את השנאה, והיא תגיד לך, תגיד לרב דברים ש... למה לכם כל זה? בוא, נכון, הכל לא טוב. בוא, תקחו, בוא תעשו את הלחזה חדשה. קחו את הספרים. תחליט לשתם את המעמדים, אני מוכל כל אחד מלכם להדריך אותו אישית. אתה תתחיל ללמוד, תתחיל להתפלל, תתחיל ליישם. תבוא אליי, תגיד לי, מה אני... נעזור לך. אתה תראה בסופו של דבר, אם אתה כן תיישם, יהיה לך שלום בית. עד גם כן. תתפלל לי. שאלה אותי אישה, אמרה, מה היא תעשה? בעלה בכלל, איפה? בכלל לא שומע לאף אחד. בקיצור, אמרה שהיא ממש בצער גדול. אמרתי לה, תשמעי, תתקני את הספר שלך, כמובן. תתחיל לעבוד לעצמך. גם תתקני את הספר שלו בגן השלום. שימו אותו בבית. וכל יום תתפלי על זה רבע שעה ביום. בוא שנה, תן בליבו של בעלי, שלמד את הספר הזה בגן השלום, והחליט שהוא לוקח את התפקיד שלו, והחליט שהוא ממש יבין טוב, ויקיים, והחליט שהוא באמת יישם את החלק שלו. באמת אמרו לי, כמובן אמרתי להם, עם הרבה סבלנות, מאוד סבלנות, פשוט כל מה שהיום ניסיתי, מה ש... כי בפרט בתוך רדיו, מה אני יכול להגיד? אני לא יכול להגיד הרבה פעמים, פעמים פרטים, אולי גם לילדים שומעים אותנו, אולי. אז, אבל אמרתי פה, הדרכה. הדרכה של עבודה. זה למעשה מה שהבאתי. אולי הייתי צריך להתחיל מדיהה, אבל אף פעם לא מוכן, נספר בדיהה. איזה שדרן התקשר לאיזה גבר, אמר לו, אנחנו עושים עכשיו פה ברדיו סטטיסטיקה על שלום בית, ועושים לדעת, אסף השלום בית אצל זוגות, אז התקשרנו לך. אומר לו השדרן, במילה אחת, תגידי לי את המצב שלכם בבית. אמר לו, מצוין. אומר לו, בשני מילים, אמר לו, אשתי לידי. אז יהיה עצום מה שכבר מסוים, יקחו את עצמם לידיים ויעבדו, שכולם יזכו למצוא את הזיווגים שלהם בקרוב, שכולם יחיו בשלום בית אמיתי אמיתי, אמן כן יעשה.